וכך הם פעם לפעם באמצע אחרי כמה שנים בא הנה ספינת השלום היפנית והזמינו אותי. מה זה ספינת השלום היפנית? זו אונייה גדולה, האונייה עצמה הייתה אוקראינית דווקא, הצוות היה אוקראיני, האונייה מלאה יפנים ויפניות, בעיקר צעירים, אבל גם כמה קשישים, והאונייה הפליגה מסביב לעולם, ובכל נמל שהיא עגנה, העלו לאונייה כמה אנשים מקומיים באזורי סכסוך, שיציגו את הסכסוך משני הצדדים. וכך הם היו פה, בקפריסין, ביוון, בכל מיני מקומות. הם רצו לקחת אותי לטוניס, הם גם עגנו בטוניס, הזמינו גם את ליה צמל, עורכת הדין, וכמה פלסטינים, שכחתי מי, והפלגנו, הפלגה מאוד נעימה, אני נורא אוהב להפליג. אני מילדות, וכמעט ואף פעם לא הפלגתי משרחל, אתה רואה, אונייה בים הייתה מקבלת מחלת ים. וכך שאף פעם לא הפלגנו יחד ותמיד טסנו, למרות שהיא גם שנאה לטוס ופחדה. וכמובן, נורא נהניתי מהפלגה, הגענו לטוניס. בדרך הרגילה ביקשו מאיתנו להיפגש קודם עם אבו מאזן. חושב שכבר הזכרתי שבכל הפגישות בטוניס, תמיד ביקשו שקודם ניפגש עם אבו מאזן, נתכנן איתו תוכניות, ואם יש לנו תוכנית מגובשת, הולכים לרעיז לקבל את הסכמתו. הוא היה המחליט, והמחליט היחידי. זהו, אז כך גם היה, היינו אצל אבו מאזן, ופעם הראשונה היינו גם עם אבו עלה, שהיה די אנונימי, והוא שלט בכספים של אשף, שזה היה דבר מאוד מאוד מסובך. שאשף החזיק פקדונות וכל מיני בנקים ברחבי העולם מפוזר על שמו של ערפאת באופן פרטי בדרך כלל, ושאשף היה ארגון בלתי חוקי. ורק אבו עלה וערפאת היה להם איזשהו מושג איפה הכספים האלה. והיו אלה שונאי ערפאת, תמיד האשימו אותו שהוא עושה בכסף בתוך שלו, אבל זה היה מגוחך, משערפאת לא היה לו לא בית, לא דירה, כלום. חי בדרך כלל במטוסים. ולאורך הדרך נתנו הרצאות באנגלית, לאה ואני והפלסטינים מולנו. ואז העלו את המשלוח הבא, הסכסוך הבא, ולמדנו המון ככה, אני עברתי את זה פעמיים, נסעתי אחר כך עוד הפעם, מפה עד לונדון, ולמדתי על כל הסכסוכים שבעולם לעומקם.